איך ביום אחד הכל נהיה שחור. דמעות לא הפסיקו לשטוף את עיניי, עצב עטה את פניי, ואני עם עצמי. שקועה בזיכרונות העבר, מחפשת את הטוב, אך לא מוצאת. גופי נמצא בישראל. התגייסתי לצבא. אחרי חצי שנה השתחררתי על רקע נפשי. אז הפסקתי לאכול והפסקתי לישון. חודש וחצי היא פשוט הייתה אצלי במיטה. ולא יצאתי מהמיטה, ולא רציתי לפגוש חברים, ולא רציתי לדבר עם אף אחד. היה לי ברור שהיא צריכה עזרה מקצועית, שאני לא יכולה לתת לה. פשוט דיכאון כזה, לא היה לי בא להתלבש בבגדים יפים, וכאילו, כלום. צריך להבין שבן משפחה נכנס למשבר נפשי, זה משפיע על כל המשפחה מסביב. אני למודת מערכת בריאות הנפש, יש שם אג'נדה שהיא פחות ידידותית למשתמש, והיה לי ברור שללכת למקום כזה, זה להוסיף טראומה על טראומה, וזה יכול להיות סיפור יותר ארוך. עבד החשק לחיים, עבדה הסיבה לקום בבוקר. בתי החולים הפסיכיאטריים בישראל צפופים ומוזנחים. המאושפזים מצויים לעתים בתת תנאים שפוגעים בבריאותם ובכבודם. שליש מהמאושפזים אינם צריכים להיות שם כלל, אבל אין להם חלופה. אלה הם רק חלק מהממצאים של דוח מבקר המדינה מחודש מאי האחרון. לאמא של הילה היה ברור שאסור לה לתת לילדה שלה להגיע לאשפוז במחלקה פסיכיאטרית. בחיפוש אחר מסגרת אחרת, היא מגיעה לבית של תקווה. אז שבוע טוב לכולם. שבוע טוב. פרסתי את הקלפים, ואני אבקש מכל אחד להתחבר ולבחור ביד שמאל קלף. מי רוצה להתחיל? בית של תקווה הוא בית מאזן. מגיעים לכאן אנשים שמלאו להם 18 במצב שהם זקוקים לאשפוז, ובבית הזה, בבתים מאזנים בכלל, יש אפשרות לטפל בתוך הקהילה. היום אני מחליפה דאגה בתפילה לכוחה המרפא של האהבה. מבחינתי האהבה היא באמת כוח מרפא, ואני חושבת שאנחנו תמיד צריכים להתפלל בחיובי. חצי שנה האחרונה הייתה באמת מאוד מאוד קשה עבורי, כבר יצאתי מתפקוד לגמרי. לא יכולתי לתפקד, לא עם הילדה ולא... מה זה אומר לא יכולתי לתפקד? מה... זה אומר שהילדה כבר לא אצלי. הייתי בעברי בבית חולים, ובעצם חיפשתי אלטרנטיבה שהיא שונה. אז בקריסה האחרונה שלי, אפשר להגיד, המשפחה שלי חיפשה המקום שהוא שונה, הוא חלופה לאשפוז, ומצאתי מקום באמת שיכול לתת לי. שום דבר ממה שתראו פה לא דומה או מזכיר מחלקה בבית חולים פסיכיאטרי. אין כאן זכר לחדרי בידוד, מסדרונות ארוכים ופלורוסנטים מהבהבים. המטופלים כאן נקראים דיירים בבית. יש לי מקום, זה הבית שלי, האדמה מחבקת אותי. מדובר בשיטת טיפול שמיושמת יותר מעשור בעולם והגיע אלינו לפני כשנתיים. חמישה בתים מאזנים פועלים היום בארץ, בכל אחד מהם כעשרה דיירים. לכל דייר נתפרת חליפה טיפולית ייחודית. הם מנקים, מבשלים ומשתתפים בכל מטלות הבית. עבדתי 25 שנה במשרד הבריאות. מתוך זה 10 שנים בבית חולים פסיכיאטרי, מחלקות סגורות. הקמתי את הבית הזה מתוך אמונה שצריך להיות משהו אחר, שאפשר לטפל באנשים בקהילה. הם יכולים להיות חלק מהקהילה. בארצות רבות בעולם סגרו בתי חולים פסיכיאטריים ענקיים שהיו בהם מעל 1,000 מיטות, והשאירו אולי מחלקה אחת או שתיים שנועדו למצבים האקוטיים, כי האשפוזים לאורך כל השנים לא הוכיחו את עצמם. לא דוקטורינה אחרת. הטיפול בבריאות הנפש בהיבט הרפואי
בהיבט של עבודה סוציאלית, בהיבט של פסיכותרפיה. זה אותה דוקטורינה שבעצם מקובלת גם במוסדות הרגילים. לא מתנהל פה איזה משהו שהוא שונה, אלא שבאמת המבנה והתנאים והגישה מאפשרים חוויה אחרת לגמרי. אדומות או כתומות חזקות כזה, משהו רואה. גם כתום חזק. גם כתום חזק עבר? כן. ועבודה מעולה על היתרים צבעים, לא? כן, תבדוק את כל הירוקים. מה שאת שזה עושה? זה בסדר. לא, לא. בעצם הריפוי פה, וכל הטיפול, הוא טיפול קהילתי, אנושי, ששם את האדם במרכז. ואנחנו מאמינים, אף פעם לא פגשנו את החבר'ה כחולים, אלא פגשנו אותם כאנשים שאנחנו מחפשים בכל בן אדם איך אפשר למצוא את המקום שרוצה להשתנות. רגע לבית אלמה, הבית הטיפולי. 17 שנים קיים מרכז השיקום חירם לנפגעי נפש בהרדוף. בשנה האחרונה הם הקימו כאן את הבית המאזן בית אלמה. היחידה הזאת היא כרגע היחידה של גברים. אני מתמודד עם מניה דיפרסיה כבר מעל 20 שנה, אני חושב. וגם אצלי, האשפוז הראשון שהיה לפני 4 שנים, היה מאוד קשה. זה היה פעם ראשונה, למרות שאני מתמודד עם המחלה כבר הרבה זמן. אני לא כך יכול להגיד מה היה באשפוז הזה, אבל אנשים שמכירים בתי חולים פסיכיאטרים. אני באתי באמת באיזשהו התקף מני, והיה לי קצת פסיכוטי. אבל אני חושב שאם הייתי מגיע לבית כזה, אני ארגיש, תוך שאני מדבר איתכם, אני מרגיש שזה עדיין טראומטי, אני אפילו לא... אני מדבר ואני לא הבנתי שזה עדיין נשאר לי. אני בטוח שאם הייתי מגיע לבית כזה, זה משהו אחר לגמרי. זאת אומרת, יש כאן משהו... זה כאילו, זה מתנהל כמו בית. התחושה היא אחרת, מאוד מקבלת. בחולים אני חוויתי סוגים של אלימות, כל מיני. זו חוויה מאוד גדולה שלי להיות פה. יובל, כמו מרבית אנשי הצוות בבתים המאזנים, הם מי שחוו בעצמם משבר נפשי ואשפוז פסיכיאטרי. הם מכירים מקרוב את אוזלת היד של המערכת הממוסדת, המאשפזת הסגורה ודלת האמצעים, שלא מתאימה לכולם. הם בחרו להיות חלק ממערך הטיפול החדש. כשאני הייתי באשפוז ורציתי לדבר עם מישהו, אז לא היה, כי היה את השניים, שלושה אחים, על מחלקה של 25 אנשים, לא היה לי מי לדבר. ואם הייתי במצב תפקודי גבוה, אז גם מבין המאושפזים שהיו איתי, לא היה לי מי לדבר. לפני 3 שנים יצאה לדרך הרפורמה במערך בריאות הנפש. היא העבירה את האחריות לטיפול מבתי החולים אל קופות החולים, אבל בהיעדר הקצאת תקציבים, שום דבר לא קרה. נכנסתי לתפקיד, המצב בבתי חולים פסיכיאטריים היה הכי, הכי, הכי. לא מדבר רק על הסטיגמה שהזכרתי. סטיגמה. היום זה פחות סטיגמה. למה? כי זה בקהילה. אתה שלם עם הרפורמה? היום כן. השמיכה היא כנראה קצרה ומוגבלת. אתה צריך לחשוב מאיפה אתה לוקח את הכסף הזה, ואיפה יותר חשוב, האם אתה רוצה לתת את זה יותר לחולים הקשים, או אתה רוצה לתת את זה לחולים שיותר קל להם להיות בבית, ורק במקום להיות בבית הם יהיו בבית מאזן. בשנת 2015 נרשמו 23,000 אשפוזים במחלקות פסיכיאטריות, 5,000 אשפוזים חדשים ו-18,000 אשפוזים חוזרים. קוראים לזה הדלת המסתובבת. היה מאוד קל לשכנע את כל סדרת הניהול לגבי הנכונות של הפרויקט הזה. השערה שלי זה ש-30% מתוך המיטות של אנשים שנמצאים היום בתוך הסכמה יכולים למצוא את מקומם בתוך הבתים המאזנים, וזה הרבה. אני חושב שזה נראה נורא יפה ורומנטי, לא צריך להיות בבית חולים. בית חולים זה משהו חיוני. בית מאזן זה סוג של רפואה פרטית, זה לא יכול ללכת מתקציב בתי החולים. צריך לזכור את זה.
הבתים המאזנים הוקמו על בסיס אמות מידה שפרסם משרד הבריאות, אבל למעט קופת חולים מאוחדת, הקופות האחרות לא משתתפות בעלויות האשפוז. עלות יום אשפוז בבית חולים פסיכיאטרי כ-1,200 שקלים, עלות יום אשפוז בבית מאזן כ-700 שקלים. הנטל הכלכלי של חודש אשפוז בבית מאזן נופל על כתפיהן של המשפחות. אני לא יכולה לחשוב על זה שהיא הייתה צריכה ללכת להתאשפז. זה אולי השקעה כלכלית מאוד מאוד כבדה, אבל לתקופה קצרה, שאחר כך מונעת צורך כלכלי או הוצאות מאוד מאוד כבדות בהמשך. כי בן אדם צעיר, כמו הבת שלי, שלא נעמד על הרגליים, זה אחר כך כל החיים צריך או להחזיק אותו, או טיפולים או דברים. ואני מדברת רק מהצד הכלכלי, שלא מדבר על כל הצד הרגשי. כבר בזמן שאני פה, אני בעצם מחדשת את הקשר שלי עם הבת, ואני באופק רואה שאני חוזרת לאיזושהי יציבות איתה, לראות אותה, וכן, לחזור לעבודה שלי. לאט לאט, עוזרים לי פה בהמון המון שיטות. בית מכיל ואוהב, זה הבית הזה. בוגרי הבתים האלה יצאו מהם בקרוב להמשך טיפול בקהילה. הם מקווים שיצליחו לשבור את הסטטיסטיקה של האשפוזים החוזרים ונשנים. מנהלי הבתים המאזנים מקווים לקבל רוח גבית ממשרד הבריאות בעידוד ובתקציבים כדי לאפשר לבתים האלה לתפוס את מקומם בתוך תהליך הריפוי. זה האווירה, זה האנשים, זה העשייה. תוך כדי זה שעשיתי משהו, לא משנה מה, הייתי קמה בבוקר להליכות, כבר עשיתי משהו. ענו לי מתי שיכלו, שיתפו אותי בכל התהליך. כיבדו, כיבדו אותה ואותי. הילה הייתה 40 ימים בבית של תקווה. היא עושה עכשיו שירות לאומי בכפר נוער בדרום. מינון הכדורים הולך ופוחת, והיא חוזרת למסלול החיים. אני לוקחת את המשבר הזה בתור צמיחה. היום את במקום אחר לגמרי. לגמרי. יש לי שאיפה להקים בית כזה. גם, להיות מנהלת של בית כזה. אבל עכשיו, עכשיו אני הכי חזקה בעולם. אף אחד לא יכול עליי. עכשיו יש סיבה לקום בבוקר. איך ביום אחד הכל נהיה אהבה. וזו תגובת משרד הבריאות. המשרד פרסם באופן חריג נוהל שקובע אמות מידה לבית מאזן כדי לנסות ולצמצם את הסיכון לציבור בקיום שירותים לא מפוקחים. קופת חולים מאוחדת היא הראשונה שהרימה את הכפפה ומאפשרת באופן מפוקח לחלק ממבוטחיה להנות משירות בית מאזן, וזאת כחלק מפיילוט שמלווה במחקר.